שלום לכולם, היום אני הולך להראות לכם טקטיקה לנצח את כל הפרועים שגונבים לכם את הג'אנגל אקס, את הג'אנגל ווד. אז בעצם, בעיה שאני נתקלתי בה לאחרונה זה עכשיו, אז אני חושב ג'אנגל ווד, כי בא לי ג'אנגל אקס ואני באיירון מן, אז אני לא יכול לקנות את זה מהאקשן האוס. ואני מתקדם לאט לאט, אבל מישהו מיאנג דרגון ארמור, וזה אקס מפונפן שהוא גם חוצב בדיוק כמו ג'אנגל אקס, גונב לי את כל הווד, ואני כזה וואו, אני חייב למצוא טקטיקה כדי שהוא לא יגנוב לי את הווד, ומצאתי טקטיקה. אז בעצם האקס שלו עובד ככה, אוקיי? כל 3 שניות הוא יכול להשתמש הוא יכול לחצוב עץ, וזה יחצוב את כל העצים המחוברים לאותו עץ. ומשהו נגיד חוצב את העץ הזה, זה חוצב את כל העץ. אז אם נגיד העץ לא מחובר, אז הוא לא יחצוב אותו. זה מה שנגיד, הנה ראיתם? הוא חוצב את הכל עכשיו. אבל אם נגיד זה לא מחובר, הוא חוצב את החלק הזה. אז אני פשוט מנתק את העצים למצב שזה לא יהיה שווה לו בכלל לחצוב את זה, אבל לי כן, ואז פשוט לא יחצוב את זה, ולי יישאר עוד ווד. אז נגיד, זה שווה לו לחצוב, זה עדיין שווה לו לחצוב, אבל זה וזה כבר לא שווה לו לחצוב בנפרד. זה מה שאני עושה, כדי שהוא לא יגנוב לי את הווד. זו טקטיקה מאוד מאוד טובה, מומלצת ביותר, וגם יש לי דרך להתנגד לטקטיקה הזאת, שגם לזה סרבר הופינג. אז הנה, בחוץ שכזה צריך לוותר לי ולעשות סרבר הופ, כי אני מסכן. אז מקווה שאני עזרתי לכם, כי זה מאוד עזר לי, זה עזר לי להגיע מ-1000 ג'אנגל ווד ל-20 דקות, ל-1000 ג'אנגל ווד ב-10 דקות. זה מאוד מאוד טוב. אז אני מקווה שעזרתי לכם. ואם אתם רוצים לראות עוד מדריכים לנובים בהייפיקסל סקייבלוק, אז תנו לייק, תנו סאב, תלחצו על הפעמון, ויאללה ביי.